בפעם הבאה שתראו את נתניהו משחק בטלוויזיה, תסתכלו לו טוב טוב בעיניים. רק בעיניים. הוא ידבר ברור. הוא ישמע שקול. הוא ידע איך לזוז. ובאיזו זווית לפנות למצלמה. אבל העיניים, העיניים לא יכולות לשקר. ביבי, זה אותו הביבי. פעם אחת הספיקה לנו. מי אמר על ביבי, ייתכן שהיה מתאים יותר להיות שר חוץ מלהיות ראש מדינה? פרופסור בן ציון נתניהו, אבא שלו. אבא שלו.